אני, עודד דינר, מתכבד להדליק משואה זו בשם 3 מיליון פעילי אמנסטי אינטרנשיונל בעולם ומאות פעילי אמנסטי בישראל, הפועלים ללא לאות למען זכויות האדם ברחבי העולם. בשנים האחרונות מפעיל אמנסטי אינטרנשיונל קמפיין בינלאומי להגנה על זכויותיהם של מהגרים ופליטים, אשר נאלצים לעקור ולצאת לדרך קשה של ייסורים וסכנות, בחפשם הגנה וזכויות, חיים ותקווה. אותם פליטים הנאלצים לברוח מרדיפות ומלחמות, נתקלים במדינות אליהן הם מגיעים בתגובות של שנאה ופחד וביחס עוין משלטונות רבים. מאגרי עבודה חווים ניצול והשפלה ומגלים כי אין הגנה, לא במדינות המוצא, לא במדינות המעבר ולא במדינות אליהן הגיעו. אמנסטי אינטרנשיונל תיעד בשנים האחרונות פליטים ומאגרים מאפריקה נתקלים בשיטור, בכוחות השיטור הימי של איטליה, אך במקום לזכות במקלט הם מופנים בכוח לשוב למדינות מהן ברחו. מאגרות עבודה נפאליות חובות ניצול במדינות המפרץ הפרסי עקב פעולתן הנפשעת של חברות תיווך וכוח אדם אשר מונעות מהן מידע והגנה על זכויותיהן. בישראל עשרות אלפי פליטים, רובם מסודן ומאריתריאה, עדיין מחכים שמדינת הפליטים תכיר בהם, תטפל בהם, תגן עליהם, אך ללא הועיל. פקידי משרד הפנים מונעים רישיונות עבודה ממבקשי המקלט ומחייבים אותם לעבוד בתנאי ניצול והזנחה. חברי הכנסת, אלו שיושבים פה מעבר לגבעה, חוקקו השנה חוקים שמטרתם לכלוא עשרות אלפי פליטים בכלא מיוחד לתקופות של שנים ארוכות, ללא תקווה, ללא אנושיות. מנהיגי המדינה, בהם ראש הממשלה, כן, ראש הממשלה הזה שיושב ועובד פה בבניין ממול, מכנים אותם בשמות ומפיצים שנאה ושטנה, רעל ופחד, אשר משתלט על אזרחים רבים. אך פעילים רבים אינם עומדים מנגד. בשנים האחרונות מתנהל מאבק עיקש כנגד המדיניות הישראלית. אלפי פעילים דורשים מהמדינה לעמוד במחויבות האנושית הבסיסית ביותר הנדרשת מכל המדינות. טפלו בפליט הבא בשעריכם. באיסוף וחלוקת מזון, בארגון מקומות לינה, בהגנה על זכויות העבודה, במתן טיפול רפואי. הפעילים עושים את מה שהמדינה הייתה אמורה לעשות. אך לא פחות מכך, במאבק הציבורי, בכתיבת מכתבים, בהפגנות, בעצומות, בכנסת ובפייסבוק, בנווה שאנן ובערד, עומדים פעילי הארגונים איתן למען מוסריותה של המדינה ולמען חברינו הפליטים, מדרפור, מהרי הנובה, מקונגו ומאריתריאה. בשנים הראשונות שמעו הישראלים על הפליטים רק דרך המתווכים, דרך קולם של פעילי הארגונים. אך בזמן האחרון יותר ויותר פליטים משמיעים את קולם למען זכויותיהם, מקימים ארגוני קהילה ומאבק, ופועלים כאקטיביסטים למען הקהילות הנמצאות בישראל. אמנסטי אינטרנשיונל ישראל פועל לסייע לקהילות הפליטים להתעורר ולדבר. כ-150 פעילים פליטים אשר השתתפו השנה בקורסי החינוך והפעילות של אמנסטי, בערד, באשדוד ובתל אביב, פועלים בקהילותיהם ובשכונותיהם כדי לקדם את זכויותיהם. בין היתר, ארגנו פעילי אמנסטי קמפיין מודעות נגד שנאה גזעית באשדוד, קמפיין מכתבי מחאה למוסדות האום כנגד הגירושים מרצון, לכאורה, לדרום סודן, וקמפיין למען גישה לשירותי בריאות לפליטים. ישראלים ופליטים עומדים יחד, יד ביד ושכם אל שכם, במאבק למען חברה צודקת, למען זכויות אדם לכולם. במקסיקו ובנפאל, באיטליה ובספרד, באוסטרליה ובישראל, המאבק לזכויות אדם הוא המאבק לזכויות פליטים ומאגרים, זרים ומבקשי מקלט.